אנשים שרואים ילדה בכיסא גלגלים ברחוב, קודם כל שוכחים שמדובר בבן אדם, בילדה. ילדים שרואים את הילדה. עכשיו כמה ילדות עברו ליד תמר וחשבו שהם במוזיאון, מוזיאון שיתוק המוחין. חיפשו את המדריך, שאלו אותי, אתה פה המדריך? למה היא ככה? למה היא ככה? מה זה? אז אמרתי להם, תלכו תשאלו אותה. אתם חושבים שהיא לא יודעת לדבר? אז הם הלכו אליה, לא שאלו, איך קוראים לך? מאיפה את? איפה את גרה? למה את ככה? למה את ככה? ותמר לקח איזה כמה שניות לחשוב על איך לענות. מיד הם הלכו, חזרו אל המדריך. למה היא ככה? אז שלחתי אותה בחזרה. תמר הסבירה להם הכל. יש לי שיתוק מוחין, נולדתי ככה, לא הגיע לי חמצן למוח, ואני הולכת עם הליכון וכיסא גלגלים. ועכשיו אנחנו בדרך להידרותרפיה. הפרדת שוליה. הפרדת שוליה. אני הולכת לבריכה של הידרותרפיה. כן. ויש לי שיתוק מוחין, וכאילו את זה כשהייתי תינוקת. אז הם שאלו אם אפשר לקחת סיבוב על הכיסא, ואיפה לוחצים שיצא סרט. כי נכה עם כיסא גלגלים הוא בעצם מוזיאון. אז יש לי חדשות בשבילכם, לא אלה שמבינים על מה אני מדבר. תראו, ילדים הם ילדים של הורים, והורים באים אלינו למוזיאון לשיתוק המוחין, לא ניגשים אל תמר, ישר באים אליי, לא שואלים אותי איך קוראים לי, לא מאיפה אני, למה היא ככה, והילדים שלהם רואים אותם, שואלים אותי, ואז ככה הם מסתובבים להם בעולם ושואלים אנשים על דברים, למה זה ככה? יש בן אדם בתוך הככה הזה, יש שם בן אדם. אף אחד לא שואל מישהו, למה אתה חום? למה יש לך שערות כאלה מטולטלות? למה את ג'ינג'י? למה את נמוכה? למה את רזה? למה את לא מבינה? אנשים, יש אנשים מולכם, תתייחסו לאנשים. מה שלומך? קודם כל, מה שלומך? אם יש כיסא גלגלים, או אם יש אוטיזם, או פיגור, או ריר, אם לא רואה, לא שומע, עיוור, חרש, נראה קצת מוזר, הולך מוזר, קצת איטי, לא ברור. קודם כל, לברר עם הבן אדם מי הוא, איך הוא מרגיש, מאיפה הוא, מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב. אבל מה זה מן השאלה הזאת? למה היא ככה? לא הבנתי אפילו למה התכוונים. ברגע הראשון חשבתי שמדברים על הבית ספר. רק שהבנתי שהם מדברים עליי, זה נהיה לי יותר קשה. כן, מה זה למה אתה ככה? אבל איזה ככה? איזה ככה? איזה ככה? ככה, כיסא גלגלים, איזה ככה? ככה, התלמידים בבית ספר, כשהמורה נותנת להם עונש, הם שואלים אותה, למה את ככה, המורה, למה את ככה? אבל למה את ככה? תעתיקו את כל ספר שמות 10 פעמים. למה את ככה? כי אני ככה. כי גם אני בן אדם, וכשזורקים עליי כיסאות ועל החלונות כיסאות ועל תלמידים, אני חושבת איך להיות ככה. טוב, אז עד כאן השיעור להיום על בני אדם.
people. תבוא מחר, תלמד בה. יאללה, בהצלחה.